One enemy remaining. Placing swarm grenade. Swarm grenade out. אני מסורתית. זה בי, זה בי, זה בי גם. וואי, כולנו בבי. אבל כולה, הנה, אבל שלושה מינה, אני משלוש פעמים. אבן, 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 למעלה, למעלה. אחד קפץ, הם קפצו, הם קפצו. One enemy remaining. וואו. וואו, איפה? וואו. וואו, וואו. המרינה הזאת עם האודין. רואו, אתם השתגעת? מה קרה לך? ג'י-ג'י! Let's go! Attackers win! Oh my god! מה? איפה אתה? קילג'ו, איך הוא עבר אותך? אני בא. Swarm grenade out. דיפוז, דיפוז, רותם, רותם. One enemy remaining. אוו, איזה יופי! איך הוא... רותם? איך הדפוט? אתם בוא לפה מהר. כן, סף המסכנת פה למצלמה עליי. כשאני אומר לך מהר זה מהר, אתה מה שומע? כל הכבוד. יכול להסביר לי איך זה שיעבי? ג'וש, המגעיל, מה זה? עוד אחת ג'ואם אברהם, ביי פגעי. חיים! מצטרף. אני. פעם בייפר הזאת? מי זה? זה אני. רותם, אתה אמר שם. זה הבעיה. וואו! נייס! אה, חולה, בא. לא רואה את כלום. פריז. Defuse, defuse. I did a thrill. You buy for him, he will kill 3 people. Oh. Smoke, flash, massive. One enemy remaining. Ooh, what's that? Yeah, at all. Wait, the horse. My ultimate is not ready. Toh! Say, Sage. No, Sage, Jet. מה אני עושה? שרי פה? תיזהרי, לא, לברוח, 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 עד מתה. איזה מה? יפה. זה תנק, יו נו? אליק, פור ריל? פור ריל? Guy who's the voice actor for him is Norwegian, so he says it's wrong. And usually we only say tuck, and tuck tuck. So it's kinda incorrect. Stay on our side. One enemy remaining. Wait for me! Ile mala. אתה רואה אותם יריך אותם, אלא אתה נח לי איתה. אתה רואה אחד אני צריך כפתור? לא. יופי. עושים סמאלק, משהו? אתה הולך ראשון, אני מספי. איזה אג' שאת יפה אחי. גראז'? יפה גם. מביא את אבי, תבוא מפה, נכון? תבוא מולך נראה לי.
גן, אתה תמיד חייב לקחת את כל הקיילים. הם הולכו לבית הגורדי. וואו, זה וואן טאפ. אני אנס את הטלפורט. Last player standing. I know exactly where you are. One enemy remaining. Yo. מה רותם, אתה אגדה. תן אמואס בנזונה. בוא תעזור לי, פה, בסייד. אני חי, זיבתי. טוב, עוד שבור. ספייק פלנטד. שמעת אותו. גון. לאד אבו. פול פלאט שואלת אותי, מגניב. בסוף. עוד אחד. פייק? עולה גראז'? איזה התאבדות? מה זה היה טוב, אחי? משהו. אלו פריק כאילו זה נמלים. כן, וואי. אחי, וואלה, נפלו כאילו זה...